מי שלא יודע, בתקנון איגוד הטייסים כתוב שנדמה לי פעם אחת בשלוש שנים או משהו כזה צריך לעשות כנס. זה הסעיף אולי הכי לא ממומש בתקנון, כי בגדול אנחנו מאוד משתדלים לעבוד לפי מה שהסמכתם אותנו. והכנס הקודם היה לפני הרבה מאוד שנים, השתתפו פה מעט מאוד אנשים, ולכן כנראה מישהו זנח את זה. את הכנס הזה זימנתי כאשר באחד הדיונים אצלנו, כשהתחלנו לדבר על גיל 65 ומה שקורה עם ה-IKO, יצא מפה, אבל קם יוסי שוב ואמר, יש מהלכים ויש אירועים שלא עושים לבד, עושים עם הציבור מאחוריך. ואז אמרנו, זה באמת הזמן לכנס כנס של איגוד הטייסים, שממילא מתבקש, והצטברו כל כך הרבה דברים לעדכן, שבחרתי לעשות את זה פה. הרבה מאוד חברים פנו שנתעד את הכנס, כי הם לא מצליחים להגיע. יום חמישי זה לא היום האידיאלי, זה יום של צ'ארטרים, זה יום של הרבה יותר טיסות מאמצע השבוע, ולכן הכנס מתועד, הוא יעלה באחד האתרים. אני מחפש איזושהי דרך להעלות אותו בצורה שהוא לא יהיה פתוח לציבור, אלא פתוח לציבור שלנו, ואז כל מי שהפסיד אותו יוכל לראות ולהשתתף. בדרך כלל משאירים את התודות לסוף. אני בחרתי לפתוח בזה, להגיד שהאיגוד זה אוסף של מתנדבים. מי שחושב שהעבודה, ונעשית הרבה מאוד עבודה בזמן האחרון, נעשית לבד, האיגוד זה אוסף של מתנדבים שבלעדיהם אי אפשר להרים את העבודה. יש לפניכם את חברי מועצת האיגוד, רק להגיד בהזדמנות זאת תודה לרוני שלמוני שארגן את האירוע של היום בבוקר, ולאחרים שכל אחד תורם משהו אחר בדרכו שלו. פעילים וסגל, יש לנו חבר'ה שפעילים בעיקר בוועדות הבינלאומיות, גדי בוועדה המשפטית, דודי בן שחר שעושה המון עבודה לא רק בוועדת הבטיחות הבינלאומית, גם בכל מה שקשור לבטיחות טיסה פה בארץ, גדעון אשל מישראל בוועדת יופר שזה משאבי אנוש או יחסי אנוש, אפרים פוף-בר, ועדה של ADO, זה ועדה של Aircraft Design and Operation, עופר יערן, זה ועדה של שדות תעופה וציוד קרקעי, עידו אלעד שהצטרף לצוות שלנו רק לאחרונה והולך להרים את כל הפרויקט של תשתיות אוויריות, סידים, סטארים, נושא מאוד כאוב בארץ, אנחנו נדבר עליו בהמשך, אפילו נציג את התכנון למסלול 2-1 העתידי, שהוא תכנון שאנחנו כאיגוד מאוד לא אוהבים אותו, אנחנו נציג אותו פה. סוף כל סוף יש לנו מתנדב שכרגע לומד את החומר ויקח, ואני בטוח שיעשה עבודה נפלאה. יש לנו את נתי הגזבר וועדות ביקורת ואתיקה, ותודה מיוחדת לשלושה אנשים שמלווים את האיגוד כל הזמן. איקה, שתמיד אנחנו אומרים הוא RVP Midwest, איקה הוא נציג איפלפה בארץ, למי שרוצה למקם. הוא לא הנציג שלנו באיפלפה, הוא נציג איפלפה בארץ. עורך דין רון גנת שיגיע לפה בהמשך הכנס, הוא נמצא עכשיו בפגישה, הוא יגיע, הוא בעצם היועץ המשפטי שלנו ממשרד חירון, מלווה אותנו, אין כמעט מכתב, אין כמעט אמירה, אין כמעט שקף שלא עובר תחת הידיים שלו. הוא הרבה יותר מיועץ משפטי, לפעמים הוא אפילו יועץ, נקרא לזה ארגוני, שרוצה את טובת האיגוד. אין היום מישהו שמבין בחוק ובתקנות הטייס יותר ממנו, וזה מאוד עוזר לנו. ונמצאת לנו בשורה הראשונה סוזי, שאתם מכירים את השם שלה מהמיילים ומהזה, אבל היא היום מחזיקת האיגוד, בלעדיה אין איגוד. התכנים של הכנס. אני אתחיל בדוח סטטוס, כמה מילים על איפה עומד האיגוד היום. מסרים מהכנס השנתי של איפלפה, זה כנס שהיה השנה בדבלין, וכל פעם שאנחנו יוצאים אליו, היינו הפעם משלחת גדולה יותר, משלחת של 3 אנשים, כל פעם שאנחנו יוצאים אליו אנחנו מגלים שיש עולם שם בחוץ.
ויש לנו הרבה מה ללמוד ממנו. אז אנחנו נביא כמה דברים ונספר אולי בכמה מילים איך באמת טסים בעולם הגדול, כי אני כבר אגיד לכם כמתעוון, אנחנו חריגים. אנחנו חריגים, ולא לטובה. נדבר על השביתה, מה הוביל לשביתה, איך היא התנהלה מאחורי הקלעים, או אפשר היה לראות את זה גם לפני הקלעים, בעיקר מה התוצאות שלה ומה פעילות ההמשך. הפעילות לא נגמרה, היא נמשכת ממש בשבוע הבא בהמשך. נדבר על אחד הנושאים המרכזיים היום על סדר יומו של האיגוד, זה המאבק בסגירת שדה דב, החלטה מטופשת, נזכיר אותה. אי אפשר שלא לדבר על מה שקורה עם רט"א והאכיפה ברט"א, והחלק שלנו בתחום האכיפה ואולי גם ההגנה על אנשים. כדאי מאוד שתדעו, כולל הישגים גדולים שיש לנו בעניין הזה. בטיחות וחקירת אירועים, כולל על רקע ההדלפות האחרונות לתקשורת, נדבר גם על זה. הסכמי פוקה, לא הייתי מעלה את זה כי הנושא לכאורה מת, אבל רט"א פתחה את הנושא כי היא הולכת לכתוב תקנה חדשה להפעלת פוקה בארץ, זה נקרא PDM, והיא תקנה בגדול שעם שינויים קטנים שאנחנו דורשים היא טובה לנו. היא ממסדת את מה שאנחנו חושבים על מערכת פוקה ועל ההגנה על הטייסים סביב מערכת פוקה. נדבר על קרינה קוסמית, כי יש ועדה ממשלתית לעניין הזה, הרבה שנים חיכינו לה, היא עובדת השנה והיא תגמור את העבודה השנה. הבחירות לכנסת, סתם נקודה כואבת, אבל גם אותה זה יעד שסימנתי שאנחנו חייבים סוף כל סוף להרוג, מטפלים בו מ-82. הבטחתי לכם מילה על תשתיות אוויריות. על תשתיות אוויריות, נתב"ג, מסלול 2-1, ואי אפשר גם בלי שדה אילת, במיוחד על רקע האירועים האחרונים. אבל עיקר הכנס יוקדש לשני נושאים מרכזיים. הראשון הוא גיל 65 פלוס. שימו לב שבאף שקף שלי, באף מייל שלי, בשום מכתב שלי, לא מופיע יותר המספר 67. אין 67, יש 65 פלוס. ככה זה עובד בעולם, וככה גם אני מציג את זה בארץ. 65 ועד גיל הפרישה החוקית. משהו יהיה. בעניין הזה נקבל שתי הרצאות. הראשונה של דוקטור יעקב בן שאול, ראיתי שהוא, הנה, פה בשורה הראשונה. מבטיח לכם הרצאה מעניינת, חבל לדבר על זה אפילו. וההרצאה השנייה, מהכיוון השני, אנחנו כל הזמן מדברים על החרגה. בואו נייצר לעצמנו החרגה מחוק הפרישה. אם אין לנו רישיון, אם יעצרו אותנו מטיסות, אם יקרה משהו, אולי זה סתם לא טוב, בואו נייצר לנו החרגה. חשוב לי שתדעו מה זאת ההחרגה הזאת. אז נמצא איתנו עדין אבון ממבטח סיימון, והוא ייתן לנו רגע סקירה כלכלית על הפנסיה בגיל 65, לעומת הפנסיה בגיל 67, מה אפשר ומה אי אפשר. הנושא השני שנדבר עליו כנושא מרכזי הוא נושא ה-FTL. FTL, המושג לקוח מתוך המושג העולמי, Flight Time Limitation, או מה שנקרא בארץ, חוק שעות טיסה ותעסוקה. תקנות, סליחה, לא חוק, אני תמיד מתקן. תקנות שעות טיסה ותעסוקה. לכאורה נושא מת, תתפלאו, הוא מתעורר ומתעורר חזק מכיוון לא צפוי אולי. איגוד הטייסים, דוח סטטוס. האיגוד שלנו מתרחב והוא גדל והוא הופך להיות אחד, הוא הופך א', למצות את הפוטנציאל בארץ, לשמחתי, והוא הופך להיות אחד האיגודים היוצאי דופן בעולם. הצטרפו אלינו חברת כימניר, אברהם נמצא פה, איפה? אברהם יושב ראש הוועד של כימניר. ביקשו להצטרף אלינו חברת להק, זה כנראה יקרה בזמן הקרוב, והצטרפו אלינו יחידים מכל מיני... להק זה המסוקים שטסים לאסדות הנפט. הצטרף אלינו ערן שמטיס מטוסי סילון בארץ עבור מטוסי מנהלים, ומצטרפים אלינו כל מיני חבר'ה מכל מיני מקומות שמבינים גם את העוצמה של האיגוד וגם את היתרונות שהוא נותן להם ולנו כקבוצה. האיגוד שלנו הוא גוף היום מאוד חזק, הוא גוף מקצועי, הוא לא ועד עובדים, הוא חזק מול כל רגולטור וכל חברה,
אין דלת שלא פתוחה בפניו, מעטים, אם בכלל, לא מוכנים לשמוע אותנו ולהיפגש איתנו, ואני חושב שזה הישג מאוד גדול שהושג בהרבה מאוד עבודה, ותזכרו, ההישג הזה הוא בא בלי כלום, כלומר אם תשאלו מה באמת הכוח של האיגוד, אין לו שום דבר, אנחנו לא משביתים במיוחד, למרות שעשינו אולי משהו, אנחנו לא הסתדרות ואנחנו לא זה, הכוח שלנו הוא העוצמה שאנחנו מייצרים כגוף, והיום כנראה שזו עוצמה מאוד חזקה, כי עובדה, הדלתות פתוחות. דרך העבודה של האיגוד היום היא דרך של עבודה הרמונית, קודם כל מול הוועדים. יש לנו תאום מצוין מול ועדי אצ"א בכל החברות, לא דבר שהיה בכל השנים, לא דבר שהיה תמיד. הוועדים של כל החברות, כולל ועד אצ"א אל על כמובן, אנחנו לא דורכים אחד לשני על האצבעות, אנחנו עושים הפרדה מאוד יפה בין הנושאים הוועדיים והנושאים האיגודיים, אבל אנחנו עושים גם סינכרון מאוד טוב ותאום מאוד טוב בחפיפה שביניהם, ויש הרבה מאוד חפיפה. אם תיקחו את נושא ה-Flight Time Limitation, אני עובד על הקטע שהתקנוני מול רת"א ומול זה, אבל ברור לכם שהאפקטים של זה הם אפקטים ועדיים, תעשייתיים, ובכל חברה מעט אחרת. יש היום תאום מלא ושיתוף פעולה בין תעשי החברות השונות. חבר'ה, אין יותר שהאיגוד הזה הוא איגוד של חברה אחת, ולמרות שלכאורה יש פה רוב של אל על, אנחנו הולכים גם למסד את זה בתקנון, אבל מעבר לזה, האיגוד הוא איגוד היום שהבין שהכוח שלנו הוא הכוח של החיבור בין החברות, ולא אחד נגד השני. לא, אני יכול להתחייב בפניכם פה, לא תתקבל החלטה באיגוד הזה של רוב נגד מיעוט, או בצורה אחרת, חברה נגד חברה. זה פשוט לא קיים. אני אישית, כמי שעומד בראש האיגוד, לפעמים אפילו מתבלבל, אתם יודעים, אני טס באל על, אבל לפעמים אתה מוצא את עצמך מזדהה עם דברים שבכלל נולדו ובאים ממקומות אחרים וחברות אחרות. יש לנו צוות שעובד כבר שנה בנושא ה-Flight Time Limitation, ובעצם עכשיו, כשהתחיל תהליך השינוי, מצאנו את עצמנו די מוכנים עם תפיסות העולם, אולי לא עם מספרים, אבל עם תפיסות העולם, מה אנחנו רוצים ואיך אנחנו רוצים את זה, וזה יוצג פה. חשוב לי שתדעו שאנחנו מעורבים ב-ECA, ה-ECA זה European Cockpit Association שיושב בבריסל, זה איגוד הטייסים, האיגוד העל האירופאי שמאגד את כל איגודי הטייסים האירופאים. אנחנו חברים בצוות ה-FTL שלו, מקבלים את המיילים, מוזמנים לפגישות. זה ברמה של שיתוף פעולה שכשהם עושים דיון ומוציאים את כל הזרים מהחדר, הם דואגים להגיד לנו כל הזרים יוצאים חוץ מישראל. חוץ מישראל. ביניהם אנחנו חלק מהם, ביני האיגוד האירופי. ויש לנו קשרים מצוינים מפתיעים, לפעמים מפתיעים, עם ארגונים חיצוניים כמו יאטה, שזה ארגון חברות התעופה הישראלי, מר קובי זוסמן שהוא המנכ"ל שלו, עם ארגון סוכני הנסיעות, אל תבלבלו אותם עם התאחדות בעלי המלונות. הם אלה שדוחפים עם הפופוליסטיקה של התיירות והזה. התאחדות סוכני הנסיעות, מר יוסי פתאל, מתואם איתנו לחלוטין, הוא בצד שלנו, הוא לא בעד העובדים, אבל הוא בהחלט בעד תעופה ישראלית חזקה. בעד תעופה ישראלית חזקה. ואחד המסרים שחזרתי איתם מהכנס בדבלין זה חיזוק התקשורת מול החברים. כלומר, איגוד עוצמתו זה שאנשים יודעים גם מה הוא עושה וגם עוזרים לו לעשות את מה שהוא עושה. בגלל זה בא הכנס הזה, בגלל זה יש לנו אתר, בגלל זה אני מפיץ היום במערכת יותר גמישה מיילים, ובגלל זה פתחתי דף פייסבוק או קבוצת פייסבוק לעדכונים קטנים. לאלה שמתנגדים עקרונית לפייסבוק, אז אני אגיד, עדכונים חשובים ימשיכו להיות במיילים, מה שאתם צריכים לדעת. אתר הפייסבוק נועד לדברים הקטנים, הכיפים של עדכונים מהיום למחר, כי כל מייל כזה שיוצא ל-700 איש, עובר עורך דין ועובר זה ועובר זה, אתם יודעים, אתה תמיד מפחד גם מהדלפות לעיתונות וגם מזה, אז אתה תמיד נזהר שם עם הפוליטיקלי קורקט. בפייסבוק הדברים רצים קצת יותר זריז, לחלקכם שלחתי בקשת חברות, לא ענו לי, לא חייבים.
תפיסת העולם של האיגוד היום היא CRM. אתם תשמעו פה בין השורות ביקורת על גופים ואנשים. אנשים לא תשמעו אולי, לא בשמות בטוח, אבל גופים, לא עם כולם אנחנו מסכימים. יש לנו הרבה מאוד ביקורת על גופים גם בממשלת ישראל, גם ברשויות הרגולטוריות, גם בחברות, בכל מיני מקומות. טבעי שתהיה ביקורת, אבל תפיסת העולם שלנו היום היא תפיסה של CRM. התפיסה שלי שה-CRM לא נגמר באוויר, הוא נמשך על הקרקע. והלוואי וכל הגופים בארץ, הרגולטוריים ואחרים, היו מאמצים את זה. תעופה מנהלים ב-CRM. ולכן, גם כשיש לנו ביקורת, מלחמות אישיות מזיקות לארגון. קרבות מול ארגונים, עם כל הביקורת שיש לי, לפעמים, אתם יודעים, לפעמים בא לי להיכנס בגוף מסוים, בכסח, אם זה דרך העיתונות, ואם זה בדרכים אחרות, ואז אתה מחכה רגע 24 שעות, 48 שעות, ואתה חושב, ואתה אומר, לכם, לטייסים הישראלים, לארגון שאני מייצג, זה לא יתרום. זה יהיה כיף לעשות את זה, זה יהיה אפילו מוצדק אולי לעשות את זה, אבל זה לא יתרום לארגון. ואני עוצר. כי אני מאמין ב-CRM, ואני חושב שזה חייב להיות. הכנס השנתי של איפלפה, אמרתי שהתקיים בדבלין, מסתבר שרק 100 טייסים בעולם מאוגדים, משהו כמו 100,000 טייסים מאוגדים, מתוך משהו כמו 400,000 שיש טייסים מסחריים. כל הטייסים של מדינות המפרץ, כל הטייסים של המדינות רוסיה והאזור ההוא, סין והאזור ההוא, כל הטייסים של ריינר, כל החבר'ה האלה לא מאוגדים. למרות זה, איפלפה הוא עדיין גוף שמוביל בעיקר מול ה-ICAO, מול יאטה ומול אחרים. לאיפלפה יש נציג ב-ICAO, וזה נותן לו המון כוח, ובעצם זה המודל שאנחנו מנסים לשאוב ממנו. כשאני אמרתי בכנס השנתי שם, שמשהו כמו 90 ומשהו אחוז מטייסים בארץ לא מאוגדים, הרימו גבה. אין הרבה מדינות כאלה. הכמעט יחידים שחריגים זה אנשי קל, הם הוזמנו לפה, אני משתף אותם במיילים, אני מזמין אותם לבוא, לצערי בעיקר בגלל אולי חשש מההנהלה שלהם או כל דבר אחר, אז הם לא פה כקבוצה מאורגנת. אני אספר לכם סיפור על קפטן גוס מריינר, כדי שתבינו מה עומד לפנינו בתעופה העולמית. קפטן גוס מריינר הוא היחידי בריינר שהחליט שהוא יישאר חבר איפלפה, למרות שריינר אוסרת על הטייסים שלה להיות חברי איפלפה. ולקחו אותו לבית משפט, ותבעו אותו, וניסו לפטר אותו. ובסוף, איך אומר, אולירי, מנכ"ל ריינר, אמר לו, אבל זה לא אישי. קפטן גוס מריינר קיבל, לא הצלחתי להשיג את הנאום שלו, הוא סירב לתת לי אותו, הוא אמר, אם יום אחד אני אשחרר, אני אשלח לך. רציתי ממש לשלוח לכם אותו. אבל קפטן גוס מריינר קיבל עוד כבוד בכנס השנתי האחרון על האומץ שלו לעמוד מול חברת ריינר ולהגיד, אני רוצה להיות טייס מאורגן. טייסים בריינר משלמים 30,000 יורו, עושים הכשרה בריינר, ההכשרה עולה 30,000 יורו. הם קונים את העניבה שלהם, הם קונים את התג עובד, הם קונים את המדים, הם קונים הכל מריינר ב-30,000 יורו. וכשהם חייבים, מה? פחות, ושהם חייבים 30,000 יורו לחברה בסוף ההכשרה, אומרים להם, אתם לא עובדי ריינר. אתם עובדי קבלן עבור ריינר, והקבלן יפריש לנו כל חודש מהמשכורת שלכם. ומציבים אותם בארץ זרה, עם חוזה שהם חייבים לשלם מיסים באירלנד, והיום הם עומדים בפני תביעות ענק במדינות שהם מוצבים בהם, על אי תשלום מיסים במדינות שהציבו אותם, כי הם שילמו באירלנד. והם נפצעים במדינה אחת, והם באים לביטוח לאומי, אומרים להם, אבל לא שילמתם אצלנו, אז הם הולכים לאירלנד, אז הם אומרים, אבל לא עבדתם אצלנו. חבר'ה, זה מה שיכול לקרות לטייסים שהם לא טייסים מאורגנים. הם סופר מנוצלים. הם מגישים דוחות בטיחות אחד אחרי השני בעילום שם, אז מתעלמים מהם, כי אי אפשר לחקור אותם. הם לא יהיו פה, אנחנו נדבר על זה, אני דואג שהם לא יהיו. הסיכונים שלנו הם מטייסי קבלן, מטייסים זרים, טייסים לא מאוגדים, מתנדבים. באגודת התעופה הכללית או בתעופה האזרחית, לכו לשדה התעופה הרצליה, אתם תמצאו שם המון טייסים שמוכנים לעבוד בהתנדבות בחברות שלנו. בהתנדבות, רק תביאו אותנו.
אז אני מעדיף דרך אגב, כטקטיקה, להתחבר אליהם, לא להתנגד אליהם, להתחבר אליהם, לבוא לאגודה שלהם וללמד אותם איך צריכה להתנהל התעופה ולא להפך. תעשה חשבונית, תופעה שהייתה לנו בארץ, אני מקווה שלא תחזור. הכוח שלנו הוא בדבר אחד, באחדות ובשיתוף פעולה בינינו ובצירוף של הכוחות שאנחנו יודעים לייצר. יש פה אכן מילה שאתה אמרת, בייס, אם יש משהו שאנחנו ננסה למנוע, משרד התיירות מנסה לתכנן לנו פה בייס, אנחנו בדרך למנוע את זה. בייס של ריינר בארץ. אנחנו לא מחויבים לזה בהסכם ואנחנו ננסה למנוע את זה. האיגוד שלנו שייך לאפריקה והמזרח התיכון, אבל המקום הטבעי שלו באירופה. מתישהו אני מאמין שנעבור לשם, שם יותר המקום הטבעי. החבר'ה באפריקה יחסו, אולי הם גם חלק גדול מהם ערבים, אבל הם יחסו כי אנחנו מהווים אולי איגוד אחד הכי חזקים בתוך האזור, אבל המקום הטבעי שלנו הוא לא שם. אנחנו משתתפים בוועדות, כנסים וקורסים. רק לאחרונה היה אחד מחברי הוועד בקורס משא ומתן, חזר ואמר נפתחו לי העיניים. אנחנו יכולים ללמוד מהגויים איך לנהל משא ומתן בתחום התעופה. אני מאוד מקווה שלפחות אחד מכל אחד מהוועדים יעבור את הקורס הזה בשניים-שלושה מחזורים הקרובים. מאוד חשוב. אנחנו פותחים עיניים שאנחנו יוצאים לעולם, אנחנו מגלים גם את המשותף וגם את השונה, אנחנו מגלים שבעולם טסים וחיים אחרת, הבעיות הן זהות, כולם מתמודדים עם אותם הנהלות, עם אותה סוג גישה של הנהלות, עם אותה סוג גישה של רגולטור, עם אותם דילמות, הפתרונות לגמרי אחרים. הפתרונות לגמרי אחרים. אנחנו המדינה היחידה שעובדת משרה וחצי, 2 משרות, כדי להביא משכורת הביתה. אני אומר לאחד המנהלים באחת החברות, שאנחנו הטייסים הכי זולים בעולם, שמופעלים בצורה הכי יקרה בעולם. הכי יקרה בעולם. מחנכים אותנו כל הזמן לרוץ אחרי הזנב שלנו, כדי להישאר בעצם באותו מקום כל הזמן. להישאר כל הזמן באותו מקום. הגיע הזמן שקצת שנשנה דיסקט, נלמד מהעולם. בעולם עובדים, אבל יש גם חיים לאנשים מעבר לעבודה, ועבור העבודה מקבלים תמורה הוגנת. תמורה הוגנת. כמה דקות על השביתה, ואז נעבור להרצאה על גיל 65. השביתה האחרונה היא הייתה שביתה שבוצעה על תשתית של האיגוד. סכסוך עבודה שאנחנו פתחנו לפני שנה, פתחנו אותו בעיקר כדי לעשות הסברה. אני מעולם לא חשבתי שנגיע להשבתה, אבל פתחנו אותו כדי להעביר מסר, והתשתית הזאת נשארה פתוחה במשך שנה. התלבטנו לסגור אותה יחד עם ההסתדרות, החלטנו להשאיר אותה פתוחה, והגיע יום שהשתמשו בה. האיגוד היה גם זה שערב את הוועדים ואת ההסתדרות. אם הייתם הולכים להסתדרות לפני שנה ואומרים לה שמיים פתוחים, לא היה לה מושג. אם היו מגלגלים עיניים, מסתכלים, רואים שמיים כחולים, אומרים זה שמיים פתוחים. לא היה לה מושג. אנחנו ערבנו את הוועדים, את ועדי העובדים, את יגאל מארקיע, את אשר מאלעל, והבאנו אותם להבין בכלל על ההסכם שמתרקם פה. אחרי שאנחנו אני ישבתי בדיונים 4 שנים, בועז שיושב פה מאחורה שלח אותי לפני 4 שנים לשבת ולראות מה קורה שם. בחברות לצערי נפל האסימון מאוחר מדי למרות התראות שלנו. כלומר, אני נכנסתי למנהלים כשנכנסתי לתפקיד ואמרתי להם, כדאי לכם להתחבר כל החברות ביחד, אנחנו נביא את ההסתדרות ונתחיל להילחם בזה. האסימון נפל שם מאוחר מדי, המלחמה של החברות הייתה חריפה, אבל הייתי אומר קצת מאוחר מדי. השביתה עצמה, למי שחושב שהעובדים שבתו, כן, העובדים שבתו, אבל לא שאלו אותנו אם לשבות. מי שהוביל את השביתה הזאת זה היו ההסתדרות והחברות. ביום שהכריזו על השביתה, אני הייתי פה בבית חיל אוויר ביום תעופה מסוים של האזרחים יותר, של תשתיות, העברתי מסר להסתדרות לעשות שביתה רק עם רשת ביחד, רק עם רשות שדות התעופה ביחד, לא לבד.
אבל כשזה הגיע לשם ושנכנסו אנשים לחדר לא שאלו אותם מה התנאים והאם אתם רוצים לשבות. עופר עיני הודיע לנו שאנחנו שובתים. ובתנאים שלו. בדיעבד, עוד רגע תראו, לא כל כך גרוע, ממש לא. העובדים די נשכבו על הגדר עבור החברות, גם הטייסים בכל מיני מקומות. אני אישית הייתי ביום שישי בבוקר, 7 בבוקר לפני הבית של שר האוצר, ואחרי זה בתוך הבית של שר האוצר, עם חלק מהחברים שאני רואה פה מארקיע. עמדנו שם, הכל היה מתוכנן כמובן שניכנס פנימה, זה לא הייתה הפתעה, לא סתם היינו שם. וזהו. שר האוצר אמר לנו את האמת, הוא אמר לנו שהוא בעד ההסכם, אבל אמר גם שלא אכפת לו לדחות את ההצבעה, אבל אמר גם שהוא לא מספיק, שמי שיחליט בסוף זה יהיה ראש הממשלה, כי שר התחבורה היה מאוד מאוד נחוש להעביר את זה באותו יום. למה הוא נחוש שר התחבורה? כחלוניזם, פופוליזם, מה שאתם רוצים, אפילו סכסוכים אישיים בין השר לבין מנהלים בחברות, מה שאתם רוצים, הכל יש בפנים, כל הסלט הפוליטי שאתם יכולים לתאר לעצמכם, אבל בסוף זאת הייתה עמדת משרד התחבורה. בכל התהליך של השביתה כאב לי דבר אחד, כלומר שיתוף הפעולה היה יפה, גם בין הנהלות וגם בין עובדים. זה לדעתי, זה כאילו שביתה של עובדים, אני לא מכיר שמישהו הורידו לו שכר על השביתה הזאת, ולא שום דבר. דבר אחד מאוד הפריע לי, שישבו מנהלים שלנו ליד שר התחבורה, או ליד אנשים שהתבטאו על זה שאנחנו, היה שם אני זוכר התבטאות של שר התחבורה על הטייסים שמרוויחים 135,000 בדור א' והכל, והמנהלים שלנו לא קמו ולא הרימו את הדגל ואמרו, קודם כל בראש הממשלה, זה לא נכון. זה לא ככה, ואנחנו כולנו יודעים שזה לא ככה. גם לגבי דור א' וגם לגבי המספרים עצמם. זה חבל לי, אבל זה צפוי, מי שחושב אחרת. איגוד הטייסים, אני יודע, ירקוני רץ לכל טלוויזיה. אני לא רצתי לכל טלוויזיה, למרות שאני יודע להופיע שם. דיברתי פעם אחת ברדיו. הייתי חייב לשמור על איגוד הטייסים לא כוועד עובדים. אני חייב שהדלתות של רת"א, הדלתות של כל מיני מקומות אחרים בארץ יישארו פתוחות בפנינו, וביום שאיגוד הטייסים יהפוך להיות יוניון נטו, הדלתות ייסגרו והאינטרסים שלנו ייפגעו. ולכן איגוד הטייסים ניסה, למרות שהוא עמד מאחורי כל הדברים, למרות שהוא תמך, למרות הכל, ניסה לשמור על עצמו לא כוועד, אלא כאיגוד מקצועי, ואני חושב שגם הצלחנו. ההסכם שהסכימו עליו הוא רע, אבל הוא עובדה מוגמרת. האמת היא שכבר 2-3 אני ידעתי שהמלחמה די עבודה, אבל נלחמנו על הזמן ועל המחיר, בעיקר על המחיר. כלפי חוץ, כאילו הממשלה החליטה בניגוד לשביתה ובניגוד לוועדים החזקים, ואולי זה עדיף. כלומר, אולי עדיף שלא יראו אותנו כוועד חזק שניצח. בפועל יש לנו הישגים לא מבוטלים. יש לנו $30 מיליון שהגיעו וזרמו לכל החברות. דווקא החברות הקטנות מקבלות נתח גדול יותר, ומי שרוצה לדעת למה, חברה שטסה הרבה יותר קל להוסיף טיסה לתחנה קבועה בלוס אנג'לס או בפריז מבחינת עלות הביטחון עם תשתית שקיימת, מאשר להוסיף טיסה, אני לא יודע מה, ללובליאנה פעם בשבוע, שכל המאבטחים נוסעים וזה. ולכן דווקא חברות הצ'רטר מרוויחות פה לא מעט. בנוסף, והכסף הזה, אני יכול להגיד לכם, הכסף הזה שההנהלות לא יספרו לך משהו אחר. ה-30 מיליון האלה זה כסף שהעובדים השיגו עבור ההנהלה. זה נכון, שקדי השיג את זה בסוף בשיחה עם שר האוצר, אבל שום דבר לא היה קורה בלי התשתית והשכיבה שלנו על הגדר. שום דבר. זה כסף של העובדים. יש צוות בין משרדי שאמור להתכנס ביוני בשבוע הבא, צוות שאמור לסדר את הרגולציה לטובת תחרות יותר שווה. אני חושש ממריחה, אבל הצוות ייבחן בתוצאות. יש כבר סימנים לתזוזה, בהגבלים עסקיים ובנושאים אחרים, יש סימנים לתזוזה. בפני הצוות הזה יופיעו חברות התעופה, 4 חברות התעופה, כולל קל ואיגוד הטייסים. כל ארגון אחר והיו ארגונים אחרים שביקשו לעמוד בפני הצוות נדחו.
אנחנו הארגון היחידי שאינו חברת תעופה שביקש לעמוד מול הצוות והוזמן לקחת בו חלק. נייר העבודה שלנו שאיתו אנחנו הולכים לצוות זה מניעת בייסים. אנחנו דורשים מניעת בייסים. רת"א תומכת בדרישה הזאת, אבל אני רוצה את זה כתוב, לא מספיק לי שהם אמרו לי בעל פה. מניעת סבסוד חברות זרות. בהסכם השמיים הפתוחים כתוב שלא יסובסדו חברות תעופה. האירופאים כתבו את זה בהסכם כדי שממשלת ישראל לא תסבסד את החברות שלה. מדינת ישראל היא מדינה, הם לא האמינו שיכול להיות מצב שיש ממשלה שמסבסדת חברות זרות. למי שלא יודע, משרד התיירות שלנו מסבסד חברות זרות. הוא נותן להם רשת ביטחון, הוא נותן להם כסף לשיווק. איזיג'ט מקבלת כסף לשווק את תל אביב. אתם חושבים שארקיע מקבלת כסף לשווק את לונדון? קדחת, מאנגלים. לא מאנגלים ולא מישראל. טרמינל 1, עוד איזה בלוף, $17 הנחה לנוסע בטרמינל 1, נוסע של איזיג'ט, ואף חברה אחרת ישראלית לא מורשית לעבוד מטרמינל 1, וזה בלוף. כלומר, ההוצאות של רשת בטרמינל 1 לא יותר זולות. זה סוג של סבסוד. אנחנו דורשים שוויון בחוק ההגבלים והגנת הצרכן, אנחנו מזהים שינוי גישה. אני מנסה להשחיל לשם לתוך הוועדה את ביטול סגירת שדה דוב תחת הכותרת, אי אפשר להטיל על ישראייר וארקיע 2 מכות בו זמנית. זה יותר, זה גם קצת פופוליזם מצידי, אבל בהחלט מסר שאני פשוט רוצה שבכל מקום זה יהיה על השולחן, המסר הזה של למנוע את סגירת שדה דוב. הטסת עובדי המדינה וצבא בחברות ישראליות. אנחנו כמעט המדינה היחידה בעולם שהממשלה שלה והצבא שלה והכספי משלם המיסים מממנים נסיעות בחברות זרות של עובדי מדינה. באמריקה התוכנית נקראת Fly America. עובד של חברה של פדרלי של ארצות הברית טס Fly America, הוא לא יכול לטוס באל על. אבל עובד של משרד הביטחון יכול לטוס בדלטה. אין שום בעיה, לא הגיוני. הכללת התעופה תחת החוק לעידוד השקעות הון, התיירות היא שם, למה אנחנו לא? מנגנון הדדיות מול מדינות במגבלות ביטחון. יש מצב היום שמדינות אומרות לנו, הן לא אומרות אל תבואו, כי זכויות הטייס הם שלנו. הן אומרות תבואו, אבל בלי מאבטחים. תבואו, אבל בלי נשק. תבואו, אבל בלי לעשות תשאול נוסעים. ואז השב"כ אומר, אז לא תטוסו. ויוצא מצב שהם טסים, אנחנו לא. זה למשל מצב עם טורקיה. טורקיש איירליינס נוחתת פה 6 פעמים ביום. לוקחת אנשים לכל העולם, אנחנו לא טסים לטורקיה. למיטב ידיעתי אף אחד מאיתנו, אף אחד מהחברות. נושא של חקיקה סוציאלית לטייסים אני אדבר בנפרד. אני רוצה להגיד שההסכם היה ונשאר חטא פופוליסטי, בלתי אחראי של מדינת ישראל, עוד נשלם את המחיר. אנחנו בשלב מזעור הנזקים, אבל אני מאמין בתעופה הישראלית, יש לה כושר תחרות, יש לה מותגים, יש לה כוח. אם יהיו תנאים הוגנים, אנחנו נוכל לצאת מזה. אני מפסיק פה את ההרצאה הזאת שלי ועובר להרצאתו של יעקב בן שאול.